מה קורה אנשים? גם גיימר פן פן פן, ואני מוריח, תגיד שלום. היי. אז קוראים לו קוקירן במיינקראפט, אני לא אגלה את השם האמיתי שלו. אז בואו נתחיל. תחצב עצים אם אתה רואה אותם. יש פה בכלל עצים? אין. יש פה מנהרה, אז אולי נקים בית קרוב. אוקיי. לא נראה שזה כל כך מנהרה מגניבה. הסוס הלבן הוא שלי. מצאתי מהרה. זה מה שאני הולך אליו. הנה, עכשיו אני אחצוב עצים. מצאתי מנהרה עוד יותר טובה. אתה בא? וואו, אתה לא מבין מה מצאתי. מנהרה. מנהרה בתוך מנהרה. יש עכשיו... אני חוצב פחם. אתה לא יכול. אני יכול. אתה לא יכול, לא עם היד. צריך עם פיקקס, מה, אתה לא יודע? אוקיי, אני תקוע. יש שם משהו. הלאה, זה יותר. שנייה. אני עוצר את הסרטון עד שבן... אז חזרנו אליכם, הנה בן. אז אוקיי, אז חצבנו את העץ הזה כבר. הכרחת להזכיר שאין לי דמות, כי זה לא עובד. כן, זה לא עובד, לא. טוב, בן בו. גם אתה הרבצת לי, אז מגיע לך. כבשה! אתה באמת רוצה להרוג אותה? לא יודע. נכין פיקקסים. בוא. בוא. אוקיי. בוא כבר. כן, בוא, הנה. כך תחצוב אבנים. אז אני הולך לחפש אבנים. פשוט תחצוב למטה. חכה ליאור, אני אתבע איתך. לא. למה? אולי נקים את הבית שלנו מתחת לאדמה. אוקיי. לא אתה חוצב? יש פה חול. אז זה אומר שאנחנו נתחת לחול. בוא. זוז מפה. זוז. מה? תחצוב שם החול. לחצב חול? הנה, זרקתי לך. אתה לא רואה? זה לא מגיע אליי. כן, ממש. אתה לא רואה? במנהרה. טוב, פשוט תן לי. אתה לא רואה? יש לך כבר 11 חול. אוקיי, אז
בואו נכין פרנס. חרב. עוד מקלות. הרג תרנגול. יש פה שניצלים. וואו, איך זורקים דברים? נוחץ עליהם ארוך. טוב, בוא אליי. בוא אליי. אני רוצה להביא לך כמה דברים. אני ארד. תזין. קח את זה כבר. חרב, גרזן. אין לי גרזן. ופיקקס. תבוא. אני בינתיים אשתמש בפיקקס. לא. אז בחרב. אל תשתמש בזה בינתיים. אוקיי. אני עוד לא רוצה שקיעה. מה, אתה ילד? כן. אתה נהיה בן 9. עוד 3 שנים, נהיה נער. עוד 4 שנים. בן 9 וחצי. נכון. אז עוד 4 וחצי שנים. 3 וחצי שנים. יש לה משהו. מה? לבן? זומבי, לא. זה בן אדם זומבי כזה. הוא מצחיק. זה מחשיפה. תיזהר ממנו. לא, זה לא מחשיפה. אימאלי. זה זומבי וילג'ר. הנה זומבי. יש פה מיליון זומבי מור, אני מפחד. זה זומבי וילג'ר. אימאלי. בוא עזור לי. שנייה. הוא יותר מהיר. נכון שהוא יהיה הרבה יותר מהיר, מה אתה רוצה? טוב, בוא, איפה אתה? עוד זומבי. איפה אתה? למה רק כולם עליי? בוא אליי. אני לא יודע איפה אתה. מתתי. באמת? הנה הסוס לבן. לקחת לך את הדברים? כן. אני מפחד להיות שם. יש לך חרב, למה לא הרגת אותם? הנה סקלטון, הנה קריפר. יש לך חרב, למה לא הרגת אותם? הנה. פיידון. הנה זומבי. יפה, ספיידר לא רוצה אותי. הנה אתה. באמת חזק. מה, יש לו גרזן? למי? לא. הלו, יש את החץ. מורטל. תעזור לי אור. אני פשוט ילד מסכן. בן 9 וחצי, שהולך למות. תוך 3 שנים. יאו, מה זה? הוא לא נותן לי להרוג אותו. אימאלי, אני מנסה להרוג אותו. אני מת. פשוט תלך לאיזה מקום, אני אבוא אליך אחרי זה. אני אחפור לי בור. בור קטן. נחמד. אוקיי, עכשיו ייקח לי איזה שנה.
איפה אתה? חפרתי לי בור. איפה? נמצא בור ואז טיפול לי לב. יופי, אני רואה את השם שלך. הנה זומבי! אימאלה. זומבי מקיף אותי. היום. אני ילד תקוע. אז בוא נקים לנו את הבית. אוקיי. זוז מפה. זוז! יאו! תניח בפני החור. אז נצטרך להכין הכל מחדש. כך. מה מצחיק אותך? לקחת לי משהו? לא. מה אתה עושה? לא, זה רק בודקתי. אל תסתכל. זה שלי. אוקיי, יש לך. זומבי. בוא מותר. צ'קו צ'קו. אני מת מרעב. אז כך. כך. זה שלך? לא, אתה לא מת מרעב במיינקראפט. לא. אימאלה, אימאלה. אור, תקרב אותי זומבי פה. טוב, אז נחסום את הזה. אז נפסיק פה את הסרטון. תתנו בסאב ובלייק, אז יאללה ביי.